אלוקיי, נשמה שנתת בי תאורה, אתה וראתה, אתה יצרת. כן? הקדוש ברוך הוא נתן לנו נשמה. הנשמה היא של הקדוש ברוך הוא. ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות. כן? הכל של הקדוש ברוך הוא. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים. אז אנחנו פה עכשיו צריכים ללכת עוד שלב ולחשוב. אם מישהו נתן לך איזה דבר, והוא אומר לך, עושה איתך תנאים, אני נותן לך את הדבר הזה, בתנאי שתשתמש בו לכך וכך. אין לך רשות להשתמש בזה לשימוש אחר. מישהו בא ונותן לבן שלו מתנה דירה. ואומר לו, בני, אני לא נתתי לך את זה שתעשה ספקולציות, תמכור, תקנה, תפסיד, תרוויח. לא, אתה תגור בדירה. זה התנאי. אז הבן הזה צריך לגור בדירה. נכון? כי אם לא, אבא שלו לא נותן לו. נתן לו על מנת כך. אז הקדוש ברוך הוא נתן לנו חיים. זה של הקדוש ברוך הוא. והוא מדריך אותנו מה לעשות בחיים. האם יעלה על הדעת שאנחנו לא נעשה את רצון הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא רוצה שננצל את החיים שלנו לתורה, מצוות ומעשים טובים. אז אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לכם חיים. אז נכון, אנחנו צריכים לאכול. הקדוש ברוך הוא נתן לנו גוף גשמי ונשמה רוחנית. הגוף צריך לאכול. עכשיו, לכל אחד מאיתנו יש לשון. הטעם אנחנו מרגישים בלשון. אז אנחנו צריכים לאכול אוכל טעים. אם זה לא טעים, לא אוכלים. אז כל אחד מאיתנו שאוכל, והוא יודע ליהנות. הוא יודע, יש לו לשון, והלשון תואמת. אז אנחנו אוכלים, צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא שאנחנו אוכלים, ואנחנו נהנים, ומותר לנו ליהנות. העיקר שנברך לפני שאנחנו אוכלים, אבל נהנה עד רבה. כשאנחנו אוכלים בשבת ונהנים, נקבל גם שכר מהקדוש ברוך הוא על זה. כל כך הוא אוהב אותנו, אנחנו ילדים שלו. והאבא רוצה שהילדים שלו יהיו שמחים. אז כשאנחנו שמחים, הקדוש ברוך הוא שמח לראות את הילדים שלו שמחים. אז על זה מגיע לנו שכר. למה הדבר דומה? תינוק. הוא לא רוצה לאכול. אמא שלו באה אליו עם האוכל, תאכל. הוא לא רוצה. בבקשה, תאכל, תאכל. ואז באים כל המשפחה ורוקדים לפניו ושמחים לפניו, עד שעוד מעלתו, הוא פותח את הפה ומתחיל לאכול. הוא אוכל, אוכל, ואז הוא גמר לאכול, אמא שלו מחייכת אליו, אוי, איזה חמוד אתה, איזה ילד טוב. קח מתנה, קרמבו. הוא לוקח את הקרמבו, שמח וטוב לב, ומה הוא חושב בראש הקטן שלו? הוא חושב, אני ילד טוב. אני עשיתי טובה לאמא שלי, שאני אכלתי. אז מגיע לי, זה שלי, מגיע לי כי אני ילד טוב. אתה טיפש קטן. אתה עשית טובה לאמא שלך, עשית טובה לעצמך. כך גם אנחנו, כשאנחנו מקיימים מצוות, אז אנחנו חושבים שאנחנו עשינו טובה לקדוש ברוך הוא. לא. המצוות זה המזון הרוחני לנשמה שלנו. אבל בואו נמשיך הלאה. הילד התינוק הזה, אם נחשוב טוב, הוא באמת צודק. הוא עשה טובה לאמא שלו. כי היא כל כך אוהבת אותו. נכון שהוא אכל בשביל עצמו, אבל היא כל כך דואגת לו, באמת היא... מי יותר שמח אחרי שהוא אכל? היא או הוא? ודאי שהיא יותר שמחה. שהבן שלה אכל בשביל אמא זה סיפור גדול, שברוך השם התינוק שלי אכל, ברוך השם היא רואה אותו לוקח את הקרמבו ואוכל אחר כך, הוא שמח אבל היא שמחה יותר. כך הקדוש ברוך הוא. הוא כל כך אוהב אותנו, אנחנו הילדים שלו. הוא רוצה שנשמח. וכשאנחנו שמחים, אנחנו מקבלים שכר. אז עכשיו, אם נשב ונחשוב, יופי, אז אנחנו מקיימים עונג שבת, אבל חז"ל אומרים, לא ניתנו שבתות וימים טובים לישראל, אלא שיהיו עוסקים בהם בתורה. אז יש לנו עונג שבת, אנחנו שרים, אנחנו שמחים, אנחנו אוכלים,
אבל אנשים שעובדים כל השבוע, כתוב דרך אגב שבלימוד תורה בשבת אנשים שעובדים צריכים ללמוד יותר מתלמידי חכמים. למה? תלמידי חכמים עבדו כל השבוע. מה הם עבדו? בתורה. אבל אנשים שעבדו ולא למדו תורה, אז שנצלו את השבת. לא ניתנו שבתות ומועדים לישראל, אלא שיהיו עוסקים בהם בתורה. אז אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לך מצד אחד גוף עם אוכל ושינה וכל מה שצריך, יופי, תהנה עם הגוף שלך. אבל מה עם הנשמה שלך? שימו לב על הנשמה, אומר הקדוש ברוך הוא. מה עם הנשמה? מה עם תורה? מה עם מצוות ומעשים טובים? רבותיי, אם אנחנו נשב ונחשוב בדברים האלו, לצערנו, יש פער גדול אצלנו בין הגוף לבין הנשמה. אני אתן לכם דוגמה. אני אמרתי שאני אגמור ב8, נכון? תארו לכם שיגיע השעה 8 ואני לא הסתכלתי על השעון, לא גמרתי. אז אנשים, מה קורה? מגיע 8, 8:02, 8:03, מסתכלים. כל אחד מסתכל עוד הפעם, מסתכלים על השעון. עובר 5 דקות, מה קרה לו לרב הזה? כמה מדבר. יאללה שיגמור, מה זה? אני רוצה ללכת הביתה. אז הם עושים לרב ככה. יאללה. ואז אחד צועק לו, הרב, רבי חנניה בן עקשיא מחכה. הם צודקים. עכשיו בואו נסתכל. אותו בן אדם שככה הסתכל על השעון, לא היה לו סבלנות. הוא בבוקר כל יום בא לבית הכנסת, מתפלל בציבור. ב7 הוא בבית הכנסת. הוא קם, יש לו שעון מעורר, מה שבטוח שהוא יקום. 6 בבוקר הוא קם, מתקלח, מתכונן, בא לבית הכנסת. עכשיו, בדרך כלל אתם יודעים, השינה הכי מתוקה זה בבוקר. אך, אם זה בקיץ, הוא שוכב במיטה ככה, איזה תענוג, איזה אוויר טוב. ואם זה חורף, הוא מתכסה בשמיכה ככה. 5:55, יצר הרע מתחיל חלום חדש. הוא טס, ככה הוא נוסע. איזה טיול עם אשתו והילדים, איזה יופי, הוא נוסע להודו, אני יודע לאיזה מקום. באמצע הטיול, פתאום, השעון מצלצל. אז הוא קם. השעון הזה קלקלת לי את כל החלום. ואז הוא פותח את העיניים, אוי, אני עייף, אני רוצה לישון. אבל אני אראה שמיים, אני מקפיד להתפלל בציבור. כן, אני עייף, קשה לי. בסוף, מה עושים תמיד? עושים פשרה. טוב, אני אשן עוד 5 דקות. טוב, וישן והיה חלום שנית, וישן עוד 5 דקות, אחרי 5 דקות, עוד פעם, מעירים אותו, שעון מצלצל, והוא יודע שאם הוא לא יקום עכשיו, הוא יאחר לתפילה, אז הוא קם. יופי, הוא קם, הוא יתקלח, מתכונן, בא לבית הכנסת, הכל בסדר. הוא בא בזמן. יש בעיה שהוא ישן עוד 5 דקות? לא, מותר לו לישון עוד 5 דקות, העיקר שיבוא בזמן. אבל הקדוש ברוך הוא יגיד לו, כשישבת בשיעור, הרב דיבר עוד 5 דקות, לא יכולת לסבול, אוי, מתי הוא כבר יגמור. ומהצד השני, לישון כמו פרה, ישנת, אוי, עוד 5 דקות, אומר, ריבונו של עולם, מה זה? אתה משווה ברוחניות ככה ובגשמיות ככה? הייתכן? למה כשהרב דיבר, לא אמרת, אוי הרב, בבקשה, אל תגמור, בבקשה, הרב, עוד כמה דקות, עוד. למה? זה המחשבה שלנו צריכה להיות. כן? זה מה שרוצה מאיתנו הקדוש ברוך הוא. הוא נתן לנו גוף מצד אחד, הוא נתן לנו נשמה מצד שני. זה שלו, זה פיקדון אצלנו, והתפקיד שלנו זה להשתמש בנשמה שלנו, להשתמש בה לתורה, מצוות ומעשים טובים.